ברוכים הבאים למשחק אותיות מספרים וצבעים. משחק שיעזור לילדיכם להכיר ולזכור אותיות, מספרים וצבעים בשפה העברית. נבחר נושא. נשחק על פי דרגות הקושי. זוגות בצבעים. לחץ על הזוגות. הצבעים השונים עוזרים להבדיל בין האותיות. בית. בית. שוב הנכונה. מם. מם. שוב הנכונה. נון סופית. נון סופית. עידד. דוגמאות בנושאים אחרים וברמות שונות. זוגות באותו צבע. לחץ על הזוגות. דרגת הקושי עולה. כל הקלפים באותו צבע, והילד מתאים בין האותיות בלבד. בית. בית. טוב מאוד. נון. וו. נעשה שוב. נון. נון. יפי. וו. וו. נפלא. דוגמאות בנושאים אחרים וברמות שונות. מצא לפי שם. לחץ על. יוד. הילד לוחץ על שם האות שהוא שומע ומזהה אותה בין האפשרויות שעל המסך. יוד. נפלא. דוגמאות בנושאים אחרים וברמות שונות. משחק הזיכרון. מצא את הזוגות. משחק זיכרון מהנה עם אותיות. כף. כף. עידד. גוף. גוף. תשובה נכונה. תף. תף. מעולה. דוגמאות בנושאים אחרים וברמות שונות. בסיום כל מסך במשחק מופיעה אנימציה והילד מקבל הפתעה. אחרי 5 הפתעות עוברים לשלב הבא. איי. איי. מעולה. יוד. רייש. נעשה שוב. גימל. גימל. נפלא. א. א. עידד. א. א. טוב מאוד. עברת שלב. כל הכבוד. זכית בגביע. ייי! דוגמאות בנושאים אחרים וברמות שונות.
אנו בטוחים שתאהבו את המשחק ותלמדו ממנו. קנו ותהנו.